ProVision Lock, ערכת מנעול חכם SL1, מתאים לכל דלת, שליטה מרחוק, מוגן מפני תקיפות סייבר, התקנה פשוטה. התקנה קלה ופשוטה. מנעול ה-ProVision SL1 מתאים לסוגי דלת שונים ואינו דורש בהחלפת המנעול הקיים. 3 דרכים לפתיחת הדלת, באמצעות קודן, טביעת אצבע ואפליקציית ProVision Lock. שליטה מרחוק, אפשרות לפתוח ולנעול את הדלת מרחוק, ניהול משתמשים, ניהול סיסמאות לאורחים, בדיקת מצב דלת בזמן אמת, בדיקת פעילות במהלך היום. תקשורת מוצפנת להבטחה מירבית. הסיסמאות וטביעות האצבע שמורות באחסון מקומי בלבד. קודן וקורא טביעות אצבע כלול בערכה. פתיחת דלת מהירה. הזנת סיסמה מאובטחת. אלחוטי. עמיד במזג אוויר IPX5. סיסמאות אורחים. חיווי LED. ProVision Lock, ערכת מנעול חכם SL1.